Shabbat Shalom. Invite everyone to take a deep breath and try to find your way to being open to the arrival of Shabbat. Open ourselves, our ears and our hearts to the music. Just give us a little space to feel and listen. Page 10.
Page 11. לכו נרנן על אדוני, נערייה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. לכו נרנן על אדוני, נערייה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. כי אל גדול אדוני ומלך גדול על כל אלוהים, אשר בידו מחקרי הארץ, מטורפות ערים לו. לכו נרנן על אדוני, נערייה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. לכו נרנן על אדוני, נערייה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. לכו נרנן על אדוני, נערייה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. כי הוא אלוהינו, ואנחנו אמר איתו וצאן ידו. היום אם בקולו תשמעו, נרנן על אדוני, נערייה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. לכו נרנן על אדוני, נערייה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. אל תקשו לבבכם כמריבה, כיום עשה במדבר, אשר ניסוני אבותיכם, חנוני גם ראו פעולי. לכו נרנן על אדוני, נערייה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. לכו נרנן על אדוני, נערייה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. לכו נרנן על אדוני, נערייה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. לכו נרנן על אדוני, נערייה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. לכו נרנן על אדוני, נערייה לצור אישנו, נקדמה פנה בתודה, בזמירות נערייה לו. Page 13.
שירו לאדוני שיר חדש, שירו לאדוני כל הארץ, שירו לאדוני ברכו שמו, עזרו מיום ליום ישועתו, ספרו הגויים כבודו, וכל העמים נפלאותיו, כי גדול אדוני ומהולל מאוד, לא להו על כל אלוהים, כל אלוהי עמים אלילים, באו אדוני שמיים מסע, עוד בהדר לפניו, עוד בתפארת במקדשו. אמרו לאדוני משפחות עמים, אמרו לאדוני כבוד ואור, אמרו לאדוני כבוד שמו, שאו מבחרו לחצרותיו, השתחוו לאדוני בהרת קודש, היללו מפניו כל הארץ, ימלו בגויים אדוני מלך, אף תיכון תבל ותימון, ידין עמים במשרים, מזבח השמיים ותגר הארץ, הנה הים ומלוא, ידו שדי וכל אשר בו, אז ירננו כל עצי יער, לפני אדוני, כי בא לשפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמי באמונתו. איי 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 אדוני מלאך תגל הארץ ישמחו עם רבים עליו ערפל צביון צדיק ומשפט מכל כיסו יש לפניו תלך ותלהט סביב שריו אילו ברקם תבל ונטע ותחיל הארץ עלים כל אדוני ורוק כל אפשר Page 16, the fourth line. שמה ותשמח ציון ותגלנה בנות יהודה למען משפטך אדוני ית אדוני על כל הארץ מאות נעלת על כל אלוהים זרוע לצדיק, וישרה נפשך, שמחו צדיקות באדוני, והודו לזכר קודשו. מזמור שירו לנו אשר הנביא Page 17, מזמור שיר לנו הודיע אדוני ישועתו לנעורים צדקתו זכר חסדו ואמונתו לבית ישראל הראו כלף סרט צדק ישועת אלוהים הריון
זמרו לנו בכינור וכינור, וכל זמרה וחצוצר וכל שופר. הריעו לנו. ירעם הים ומלואו, תבל ויושב ובהר, נהרות ימחאו כף, יחד הרים ירננו. לפני אדוני כי בא, ישפוט הארץ, ישפוט תבל בצדק, ועמים במישרים. אדוני מלך ירגזו עמים, ושקר ומטומטם צמצום גדול. ידעו שמך גדול ונורא קדוש הוא. משפט ושגה ויעקב אתה עשית, רוממו אדוני אלוהינו ישתחוון הקדוש. שבנו וקוראים ושמע לכל השם וקוראים אלינו והוא יענה. עמוד ענן ידבר עליהם, שמרו עדותיו וחוק נתן לנו. אדוני אלוהינו, והשתחוו להר קודשו, כי קדוש אדוני אלוהינו. מזמור לדוד, העולה אדוני ונהלים, העבו לאדוני כבוד ואור. עבו לאדוני כבוד שמו, ישתחוו לאדוני כל אדוני על המים, אל הכבוד יראים. כל אדוני בכוח, כל אדוני והדר, כל אדוני שובר ארזים, ישבר אדוני את הזרע הלבנון. וירפידם כמו עגל לבנון בציון, כמו בן ברקים. כל אדוני פורץ אל אבותיך, כל אדוני יכיל מכאן, יחיל אדוני מדבר קדש, כל אדוני יכולל הידו. ויחסוף יערוך ובחנו כולו לכבוד, אדוני למלכות ישב, וישב אדוני מלך לעולם, אדוני עוז לעמו ייתן, אדוני יברך את עמו בשלום.
Bechoach, page 22. בכורה, בכורה, גדולת ימינך, ימינך. תתיר סרורה, קבל רינת עמך, סגבנו, תרנו נורא. ענה בכורך, בכורך, גדולת ימינך, ימינך. תתיר צרורה, קבל רינת עמך, סגבנו, תרנו נורא. ענה בכורך, גדולת ימינך, תתיר צרורה, תתיר צרורה, קבל רינת עמך, סגבנו, תרנו נורא. ענה בכורך, גדולת ימינך, תתיר צרורה, תתיר צרורה, קבל רינת עמך, סגבנו, תרנו נורא. Read Shabbat with Mechadodi, page 23. שמור וזכור בדיבור אחד, השמיענו אדוני אחד ושמו אחד, לשם ולתפארת ולתהילה לך דודי לקראת כלה, פני שבת נקרא. לקראת כלה, פני שבת נקרא לקראת שבת היא מקור מראש מכרם נסוכה, סוף מעשה במחשבה תחילה, דודי לקראת כלה, פני שבת נקרא. לך דודי לקראת כלה, פני שבת מקדש מלך עיר מלוכה, ומצהי מתוך ההפכה, רב לך שבט בעמק הבכה, והוא יחמול עלייך חמלה. לך דודי
לקראת כלה פני שבת נקבלה לך אדוני לקראת כלה פני שבת התנערי לבשי בגדך עלייה בן ישי קורבי נפשי יעלה לך דודי לקראת כלה פני שבת נקבלה הללויה דודי לקראת כלה פני שבת בני שבת נקבלה, הללויה. לך אדוני לקראת כלה, בני שבת נקבלה. לך אדוני לקראת שבת שוכחי ומטה מדבר יפסו איה אני ונפתח עירה מבדילה לקראת כלה פני שבת נקבלה לך אדוני לקראת כלה פני שבת נקבלה ויולי משיסה שוסייק ורחקו כל מבלעי יסיס עלייק אלוהיק כמסוס קטן הקלה לך דודי לקראת כלה פני שבת לשבת נקבלה ימין ושמאל תפרוצי ואת אדוני תעריצי על ידי ברן פרצי ונשמחה ונגילה לקראת כלה פני שבת לשבת נקבלה לך דודי אוי לקראת כלה פני שבת לשבת נקבלה
ושלום התפלה גם בשמחה וצהולה תוך אמוני עם סגולה בואי חלה שבת המלכה לך דודי לקראת קרה בני שבת נקרא הללויה לך דודי לקראת בני שבת נקרא Seated. Turn to page 27, Mizmor Shir Liyom HaShabbat. מזמור שיר ליום השבת, טוב להודות לאדוני. מזמור שיר ליום השבת, עוד זמר לשמך עליון. להגיד מבוקר חסדך ואמונתך בלילות. עלי עשור ולנבל, עלי היגיון בחינוך. שימחת עלינו לפעול למעשה ישבר לא ידע, עושי לא יבין את זאת בפרוח לשעים כמו עשם הציסו כל כי נאו ירח נמי, כי נאו ירח יובין וכל כל צדיקת מה יפרח, יעז מלבנון יזכה. שתולים בבית אדוני, בחצרות אלוהינו יפריחו. עוד ינובון ושיבה, לשנים ורעננים יהיו. להגיד כי השעיה, צורי ולא רעתה. Page 29. קולות מים רבים אדירים משפרי ים אדיר במרום אדוני עדותיך נאמנו מאוד לביתך נא הקודש אדוני לאורך ימים. Shabbat Shalom. שבת שלום. This week's parasha Ki Teitzei, has a compendium of laws, some which are familiar and some which may be a little more distant. This is probably not the one that we think is forefront in our lives. It's the second section as the parasha begins, and it says, if a man has two wives, one loved and another one unloved, and both the loved and the unloved have borne him sons, but the firstborn is the son of the unloved one. When he wills his property to his sons, he may not treat as firstborn the son of the loved one in disregard of the son of the unloved one who is older. Instead, he must accept the firstborn, the son of the unloved one, and allot to him a double portion of all he possesses, since he is the fruit of his vigor. The birthright is his due. Not everyday application, I would assume, for most of us.
And yet, there's a deep story that's being told in this law. I just want to say at the forefront, particularly as a woman, the structure that this law lives in is obviously one where the women do not have significant power. Not only are they loved or unloved, but they're powerless within that structure. And yet, there's a lot of commentary on what it means to be the unloved one. And I think when we encounter this text, first of all, it awakens the story of Rachel and Leah, which the commentators reference. I'll speak more about that tomorrow. But there is the sense that sometimes we are the unloved one. Sometimes we're feeling unloved. Sometimes society has an unloved one. In our society now, we think about all those children separated from their parents, unloved by society, or the countless people who have been deprived of love by the structures that hold our society together, people of color, sometimes women, LGBTQ. There's often an unloved one. And so while this story, this law, is speaking about polygamy, the truth is there is that story that we all carry, that structurally we carry as a society, and I think internally we carry as people, of where on the spectrum we feel from loved to unloved, by parents, by friends, by community. And internally, how we feel about ourselves, and obviously by God too. And so I wanted to bring a very powerful commentary by the Orach Chaim, who says, focusing on the part where it says, V'haya haben habechor l'sni'ah, and the firstborn son is from the wife whom you hate. He says the following: the Torah does not describe this as merely a possibility, but assumes as a fact that the firstborn son from these two marriages will be that of the wife who is hated. So I just want to just emphasize what the Orach Chaim is saying. He's not saying it's a toss-up of who's going to have the firstborn son. He says it's implicit in the narrative and in the law that the firstborn son is going to be to the snu'ah, the hated one. It doesn't raise that question, it just makes that assumption, and this is his answer to why. It is similar to Genesis 29:31, the story of Rachel and Leah, where the Torah told us that God opened Leah's womb because she was hated by her husband. And then he says, God always looks out for those who suffer from a broken heart. It makes, you read the commentary and it kind of takes your breath away. Not because anyone who is encountering infertility is guaranteed that their womb is going to be open, or not because anyone who is brokenhearted is guaranteed that life is going to be fixed by God in an instance. But what the Orach Chaim is trying to uncover is that there is birth from that position. From the moment of being the unloved one, the snu'ah, it is not a cutting off, but that there is possibility that arises from that position. And God, according to the Orach Chaim, and he's not the only one, is invested in birthing from that lack. These parashiot, this parasha happens in the month of Elul, of course. It always happens in the month of Elul. And we probably all are living on a spectrum of feeling deeply loved or deeply, deeply unloved.
that we're feeling at a place in our life that we're wondering what's possible. It's a time of reflection to think, not physically, although some of us may be going through that question about our own fertility or will we have children, but really, can my life birth something new? Can, from the position I'm living in, can I carry on a story? Can I be the vigor of the fruits? And the acrostic of Elul is Ani ledodi v'dodi li. I am my beloved, and my beloved is mine. Teaching us the hope is that God is our beloved, and that God will be our beloved, and vice versa, that we will be God's beloved. And so in this small, seemingly irrelevant law in our time, I feel that there's a deep lesson for the time of year that we're living in, which is that God is invested in our brokenness. God deeply cares for the brokenhearted in our midst, for those who are less loved in society, for those longing to be loved and to love back. And that this month that is called I am my beloved and my beloved is mine is the chance to say, how will I awaken that God could be with me and I might return to that love to birth something new. So I pray really that in this month of Elul, which is filled with deep soul searching, which is filled with questions about where does love come from and will I receive it and how will I give it, is that we all embody something about us that is to be loved and also something that is unloving inside, and that this month is a time that we might search to turn back to once be loved because God is with us as the brokenhearted, and give that back to form new fruits, births, possibilities, and goodness to make not only our lives more beautiful, more loving, more generous, and more just, but to create a society that is committed also, we together, to carry those who are unloved and transform them to be the ones that are beloved.
Is on page 39A. With the brachot before the Shema, beginning on page 39a and continuing on page 40. הוא מעביר יום, הוא מביא לילה, הוא מבדיל בין יום ובין לילה. אדוני צבאות, שמו אל חי וקיים, תמיד ימלוך עלינו לעולם ועד. ברוך אתה אדוני המעריב ערבים, אהבת עולם בית ישראל על כן אדוני אלוהינו שומרנו כל רצון. כי הם חיינו לאורך ימינו, ובהם נגע יומם בלילה, ואהבתך תסיר ממנו לעולמי. ברוך אתה אדוני, אוהב עמו ישראל. אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ושיננתם לבניך. שמתם את דברי אלה על דבריו. ולא נתן לעמוד רגלינו על מדריכנו על בנות אויבינו, על כל שונאינו. Continue at the top of page 44. ומלכותו ברצון קיבלו עליהם משה ומרים ובני ישראל, לכנו שירה בשמחה רבה ואמרו כולם מי כמוך באלים אדוני
מי כמוך נדר בקודש, נורא תהילות אוסף אלה, מלכותך ובניך בו כהיה לפני משה זבלי, ענו ואמרו אדוני ימלוך לעולם ועד. היי נה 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 נה, היי נה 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 ונאמר כי פדה אדוני את יעקב וגיה לו מיד חזק ממנו, ברוך אתה אדוני גאל ישראל. Pray on page 45 for peace. Ashkivenu Adonai Elohim Shalom Elokeinu Chaim Tzot Tzot. Hagen ba'adenu v'sel k'nafei gat v'stel k'yishomenu v'tzeli v'takir v'nechanu v'komatom. Ufros Aleinu שלומך ופרוס עלינו סוכה שלומך סוכת שלומך, ברוך אתה אדוני, הפורס סוכת שלום עלינו, ועל כל עמו ישראל, ועל כל יושבי תבל, ועל ירושלים. page 46. ושרו בני ישראל את השבת לעשות את השבת לדורותם ברית עולם. ובין בני ישראל אותי לעולם, כי ששת ימים עשה אדוני את השמיים ואת הארץ, וביום השביעי שבת ויהי נפש. אמן. ובחיי לכל בית ישראל בהגנה ובזמן קריב אמרו אמן. יש מרבה מברך לעולם עולם ולעיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי קודשה לכול אלה מן כל ברכתה ושירתה תושבחתה ונחמתה דמינה באדמה ואמרו אמן. Spend a few moments of quiet prayer facing the east towards Yerushalayim.
We'll find the formal words of the Amidah beginning on page 47. Page 53. ויחולו השמיים והארץ וכל צבאם, ויחל אלוהים ביום השביעי מלאכתו אשר עשה, וישפוט ביום השביעי מכל מלאכתו אשר עשה, ויברך אלוהים את יום השביעי ויקדש אותו, כי בו שבת מכל מלאכתו אשר ברא אלוהים לעשות. ברוך אתה אדוני אלוהינו
אלוהי אבותינו ואמותינו, אלוהי אברהם, אלוהי יצחק ואלוהי יעקב, אלוהי שרה, אלוהי רבקה, אלוהי רחל ואלוהי לאה, האל הגדול, הגיבור והנורא, אל עליון קונה שמיים וארץ. יעבוד בדברו וחיי מתים מאמרו, האל הקדוש שאין כמוהו. המניח לעמו ביום שבת קודשו, כי בם רצה להריח להם. לפניו נעבוד ביראה ופחד, ונודה לשמו בכל יום תמיד. מאור הברכות אל ההודעות אדון השלום, מקדש השבת ומערך שביעי. ומניח בקדושה לעם מדוש נאוהב. זכר למעשה בראשית אלוהינו ואלוהי אבותינו ואמותינו, רצנה במנוחתנו, קדשנו במצוותיך ושים מלכנו בתורתך, שבנו מטובך ושמח נפשנו בישועתך, וטהר ליבנו לעובדך באמת, וינועילנו אדוני אלוהינו באהבה ורצון שבת קודשך, וינוחו בה כל ישראל מקדשי שמך. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. קדיש שלם, page 54. יתגדל ויקדש ברבה, אמן. ויעמד יברך ירצה וימלך מלכותה בחייכון ויומכון וחייתך בית ישראל, מגלה בזמן קריב ויאמרו אמן. יהי שמרה במברך, לעולם והיה יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא ויתהדר ויתהלל ולשם את קודשה, וברכו להם כל ברכתה ושירתה תוש ברכתה ונחמתה דמירם בעלמה ואמרו אמן. תתקבל צלות ומאותו לכל ישראל קודם, אמרו נשמע ואמרו אמן. אמן. יהי שלמה רבה בין שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל יאמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Turn to Kiddush on page 55. I'd like to invite if there are any children, well, there's some children here. If there are other children, to please come forward and get up a cup of juice. We also would like to invite anyone who is here as a guest, anybody who's visiting, who is here for the first time, or if you come from far away, please come and join us here and get a cup of juice. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם בורא פרי הגפן. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם
אשר קידשנו במצוותיו, ורצה בנו, ושבת קודשו, באהבה וברצון הנחילנו זיכרון למעשה בראשית. כי הוא יום תחילה למקרא קודש, זכר ליציאת מצרים. כי באנו בחרת ואותנו קידשת כל העמים בשבת קודשך, באהבה וברצון הנחלתנו. ברוך אתה אדוני מקדש השבת. I told the kids to come under the talit. Come all the kids, girls, boys. Nadav, everybody. Come. המלאך הגואל אותי, המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים ויקרא בהם שמי. בשם אבותיי, בשם אבותיי, אברהם ויצחק, וידגו לרוב, וידגו לרוב בקרב הארץ. We say to the girls, ישימך אלוהים כשרה רבקה רחל ולאה. To the boys. ישימך אלוהים כאפרים וכמנשה. Together. יברכך אדוני וישמרך. יאר אדוני פניו אליך ויחונקה. יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום. אמן. שבת שלום. page 56. עלינו לשבח לדור הכל, לתת גדולה יוצר בראשית, שלא עשנו כגויי הארצות, ולא שמנו כמשפחות האדמה, שלא שם חלקנו כהם, וגורלנו ככל המונם. אנחנו קוראים ומשתחווים ומודים לפני מלך מלכי המלכים הקדוש, ברוך הוא שהוא שמיים אל ארץ. אמת מלכנו וגזולתו ככתוב בתורתו ואליו שבותה לברך, כי אדוני הוא האלוהים בשמיים ותנון. תקן עולם ומלכות שנה וכל מיני מעשרי קראו ישמעו ובתלך הקודש ארץ הכירו איתו כל יושבי תבל, לך תכרע כל מלך תשמע כל לשון לפניך אדוני אלוהים. קבלו כולם בתור מלכות כולם כמלכות שלך היא. כתוב בתורתך אדוני ימלוך לעולם ועד, ונאמר והיה אדוני למלך על כל הארץ. ביום ההוא, ביום ההוא יהיה אדוני אחד, ושמו שמו אחד. May be seated except those who are mourning. Those who mark at your side are invited to remain standing to recite the Mourner's Kaddish, which is found on page 58. יתגדל ויתקדש שמי רבה. בעלמא דברה כרעותה וימליך מלכותה, חייכון וביומכון ובחיי דכל בית ישראל, בעגלה ובזמן קריב ואמרו אמן. יהי שמי רבה מברך לעלם ולעלמי עלמיה. יתברך וישתבח ויתפאר ויתרומם ויתנשא, ויתהדר ויתעלה ויתהלל שמי לקודשה בריחו. לעילה מן כל ברכתה ושירתה, תושבחתה ונחמתה, דמירן ועלמה ואמרו אמן. יהי שלמה רבה מן שמיה וחיים עלינו ועל כל ישראל ואמרו אמן. עושה שלום במרומיו, הוא יעשה שלום עלינו ועל כל ישראל ועל כל יושבי תבל ואמרו אמן. Please be seated. I'd like to begin by welcoming everybody who's here for the first time and
hope that you have enjoyed being with us and praying with us, and that you will come back and visit us again. We'd like to say Mazal Tov to Judith and Howard Spivak, who are sitting right here, on the engagement of their son Stuart, who grew up here, and to Lauren Tiggy, and we are really happy for you and for him and for your entire family, as well as to Mazal Tov to Jerry Nadler and Joyce Miller on the birth of their granddaughter, Alison Beth Nadler, and to the new parents, Michael and Elisa Nadler, a future congresswoman, maybe president of the United States. We'd like to invite everybody to come back tomorrow morning for the morning prayers, which begin here at 9:30. We have children's services beginning at 10:45 in the community house. We have, beginning this week, a number of, actually began last week, but we have a number of programs and workshops and opportunities to explore the themes of the Yamim Noraim, of the high holidays, and to get spiritually ready to come to the Yom Hadin, to the Day of Judgment, to the great day of Rosh Hashanah, and later to Yom Kippur. We have tomorrow, after the Tefillah and after Kiddush, we have a study of the laws of Teshuvah, of the Rambam, Ilchot Teshuvah, which is jointly taught by Cantor Dave Mintz, who is here, and by Rabbi Shuli Paso. And tomorrow it will be Shuli's turn after Kiddush. Many people went last week to Dave's session, and they really, I think it was very profitable for them spiritually. We have a session about connecting to the sound of the shofar, a mindfulness meditation, and the sounding of the shofar this Tuesday, August 28th at 7 in the chapel. We have a beginning of a 3-session series that Dana and I will be doing called Chatanu Lefanecha. It's a slichot prayers beginning on Wednesdays, 3 Wednesdays at 6:30 in the chapel. We have Elul talks and slichot, which will be a week from tomorrow night. It's the big night of slichot. We have a presentation of a number of Eli talks, of short videos, and discussion on issues of unconscious and sometimes even conscious bias, followed by the service of Slichot, which is actually the opening of the door to the season of Yamim Noraim. We hope that all of you will join us for this magnificent service, for the program at 8:30, beginning with Havdalah, the program, and then at 11 p.m. we have the Slichot service. We have a lot of other things. High Holiday Support Group for the Bereaved. Many in our community will come to the Yamim Noraim and find themselves in the absence of their loved ones. And it's a very heartbreaking and painful experience. So we have an opportunity to explore how you can find strength and some healing and some comfort in the Yamim Noraim, even if you are bereaved. And we have many other things. It's all here. That's a lot. So please look in the Kol Yeshurun and find something that suits you. But find something, because it's important that everybody finds something to prepare. So we come on Sunday night, the 9th of September, to Rosh Hashanah with having done a little bit of the prep work. Now, last thing I want to say is that probably most of you who are members of BJ, I assume, have already renewed your membership and selected your location where you're going to pray. If you're not in that group who has already renewed your membership and selected your location, you still have a little bit of time to do it, but not a lot of time. And so we urge you, if you're not renewed, or if you want to join us, which would be wonderful, if you'd like to join us as a member and participate with us and with our community beginning Rosh Hashanah and then for the rest of many years, to be with us, to pray with us, to study with us, and to serve with us, we invite you to do it. But do it now, because it gets crazy with all the crazy people who remember the last day, Rosh Hashanah. Oh my God, I didn't realize it's coming. So they call the office on the Friday, September 7th, and I want my entrance card. So please do it now. Give our staff a break from that anxiety and that stress. Huh? Yes, it's early. We got a call from someone who told us that the holidays were early this year. Yes, exactly. We said thank you. Exactly, yes. Yeah. Yes.
Okay, we're going to conclude singing together on page 59, the bolded lines which express our longing to be in God's house, to be in God's presence, to be in God's embrace, to be in community, to be in God's home, which is everything we are hoping we will find on these Yamim Noraim, page 59, Achat Sha'alti. Achat Sha'alti met Adonai otach abakesh. Achat Sha'alti met Adonai otach abakesh. Shiveti bevet Adonai kol yemei hayai לחזות בנועם אדוני ולבקר בחלום לחזות בנועם אדוני ולבקר בחלום. ניני ניי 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 ניני ניי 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 איי ניי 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 We end by praying that God opens for each one of us the path of teshuvah, the path of return. That God may illumine the path so that it's clear where we have to go, where we have to do the work that each one of us has to do in order to be ready for Rosh Hashanah, that we may have the courage and the strength, determination to walk on that path, to do the work, so that we can come before God on Rosh Hashanah and begin the path of forgiveness. Adonai oz le'amo yiten, Adonai yivarech et amav b'shalom. Amen. Shabbat shalom.